מראה לכם טבלאות חשובות ביותר, משמעותיות ביותר, על מצבנו עם איראן. אם כן, כדאי מאוד לעקוב אחרי הטבלאות כראוי. אם כן, נתחיל קודם עם טבלה מינימלית, בצורה חשוב להדגיש, זה המשמעות שלה, של איומי איראן. כן, האיומים של איראן, למי הם איומים לישראל? אם כן, מה החשוב ביותר בטבלה? היכן זה מופיע? ומיד אנחנו רואים פה את המלאק. המלאק שכל מה הווייו, כל מה צריכים להשמיע את ישראל, ללחם ישראל. כבר התחיל את המלחמה שישראל יצאו מצרים ויבוא המלאק ברפידים בגלל שרפו ידיהם בתורה המצוות. ויבוא המלאק וילחם אחרי שחיללו שבת, אתם ואבירם. ויבוא המלאק וילחם ישראל אחרי שהשלוע יש השם ממין. אם כן, רואים שהמלחמה של המלאק היא כבר ראשית הגויים המלאק. מתחילה ההיסטוריה של עם ישראל בהמלאק, משחרם עם שרוצה ללוק את ישראל ורוצה להילחם עם ישראל. אם כן, איומי איראן, בני ישראל, פסוקים מעניינים שמדברים על זמן שירשו בני ישראל, נחלת אבותיו, מעניין שמופיע פה דרך אגב המינאי, כן, להמשך זה שם המינאי, כל זה מאוד מעניין, היות וזה האמן של ימינו, ללא ספק. אם כן, מה שעוד חשוב פה כמובן, אם תעשה כל השאר נוחים את ספך, נזכה למשיח. כן, טבלה מעניינת, אבל חלק מטבלה אחרת שמשלימה אותה. והטבלה האחרת היא פשוט לא יאומן. אש איכל את המלאך גוג. ידוע שהמלאך וגוג הולכים ביחד, שניהם רוצים לחסל את ישראל. ופשוט נבואה מתאימה למה שראינו קודם, כן? ואת ההמשך של הדברים זה, ראשית הגענו לך אחרי עבד עבד, והראשון שעדף את ישראל והוא יהיה זה שיעבד. כל זאת מאוד מעניין שרואים פה את הסוף, איש אש איכל את המלך, גוב, לא יאומן. כמובן שמשפט כזה למצוא באיזה ספר אחר ויש לו משמעות, כמובן מופיע במקום הנכון. אם כן, אש יאכל את עמלק בזמן כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם. צריך לזכור, הארץ שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, שתהיה גאולתו לבני ישראל. לא יאומן. מה שמופיע פה עוד השנה הזאת, תשפ"א, ואפילו תופעה מעניינת של משיח משיח, משיח בן דוד, משיח בן יוסף, ועולה המשיח השלישי, עוד פעם מופיע, שיעזור לישראל, לא ידוע, כורש גם נקרא, משיח השם, לא, דולר צהב, אבל הפסדנו אותו כנראה. כל יש פה משהו נוסף, חשוב ביותר. דרך אגב, פה יש לנו המינאי, מלא המינאי, כמובן, והכוחות, הסם של המלאך של המלאך, הסמאל, סם שעושה, שקשור לשמאל, לדינים, כפי שידוע, שחזל אומרים, מה המשמעות של סם כאל, שעושה לסמות את עיני כאל בעולם, לא יאומן, מי אלה? איראן, ועוד פעם איראן, פשוט לא יאומן, להראות עד כמה האיראנים האלה מסוכנים, המלאכים, נחש, נחש, כל אחד זוכה נחש, נחש זה המלאך, כמובן. יכולנו להמשיך הלאה, ונראה פה דברים חשובים ביותר, ויסודיים. ידוע שמה שחזל אומרים במסכת סנהדרין, אם ישראל יעשו תשובה ברצון, מופיע פה תשובה, אם לא יעשו תשובה ברצון, מעמיד על המלך קשה כאמן, אין אמנאי. אמן, אומר הרי הקדוש, זה אותיות ממנון ואי גבורות, זה מן גבורות חזקות יותר, מן ספח, אמנאי אותו דבר, להגיד לעם ישראל,
אשר שם שמות, שמות בארץ, אל תקרא שמות על שמות, רואים חזה, שהשם נותן שמות למנהיגי ישראל, לאומות, לערים, לדעת אם יש לנו עסק, נו, יש לנו ממנאי, דינים קשים ביותר, שקושרים לשמאל, לסם, והשמאל, יודעים מה צריך שהשמאל עושה, הוא מצומצם דין, שמאל. בכל זאת, לא יאומן עד כמה הקשר לפורים עם מה שקורה עכשיו, כי הגמרא אומרת, מעמיד על המלך השם כאמן בפרס, גמרא בסנהדרין, צדיק, זין עמוד ב', בכל זאת, לא יאומן, מופיע פה דילוק קטן ביותר של פורים. מופיע פה אסתר, אסתר מופיע, כורש, כמובן שבזמנו הסיפור היה, כורש היה מלך בבל, אז זה עזר לישראל ונקרא משיחי, כמו שמופיע בישעיהו, פרק ממאי. בכל זאת, המדהים ביותר שמראה לנו על קשר ישיר בין פורים לזמננו, תש"פ, משיח, משיח, בתקווה שנעשה תשובה, כי אין ישראל נגלים אלא אם עושים תשובה. ונזכה לישועה, שועתם הייתה לנצח בפורים. כלומר, אם זה הייתה לנצח, מה שגם עד עכשיו. אבל צריך לזכור דבר אחד, מה שאומר הרמב״ם, אין ישראל נגאלים, אלא בתשובה. הוא כבר הבטיחה תורה שיעשו תשובה. הבטיחה, נו, מי יודע אם זה לא... נו, הקורונה אולי לא עזרה הרבה. עזרה קצת, בארצות הברית, שני שלישים מינו שזה משמיים. רק לצערנו, משמיים, שכחו שיש שבע מצוות, לנוח. שזה למעשה החמורים ביותר, זה מה שהדמוקרטים מציעים, כן? כמובן, הפלות, ומשקר שכר, זה אובמה, נו, שהוא נבחר אז, כשלהשפעתו גם עכשיו, הוא הבטיח את הדברים האלה. נו, לא פלא שיש לנו מבול של קורונה, ומי יודע איזה שרות אחרות יבוא, בכל זאת, איך שלא יהיו. המעניין ביותר, דרך אגב, בא להזכיר לנו גם באותה נגע, הרבה פעמים מופיע פה הנגע, לא הדגשנו, אבל מופיע פה הרבה מהנגע, כן, הנגע זה גם חלק מזה שצריך לראות אותנו לתשובה, לא יאומן. בכל זאת, לפי מה שאמרנו, שני הטבלאות שראינו על איומי איראן, שמופיע ממש עם רשת גרם המלאק, הרב, והריצוע די עובד, במלחמה, יום של מלחמה, כן, עוד פעם, מה שצריך לעשות זה תשובה, ואז אם תעשה כל שנה אחרי צריכה, אני צריך לתשובה, כן, המנעים, כן, אבל כל זאת, מה שמקווים, תקווה, תקווה גדולה, באמת שהקדוש ברוך הוא יביא אש שיחל שתגמור את עמלק, שהוא גוג, אבל צריך לזכור, כן, עושים את זה, ודאי עושים את זה, אבל כשמחלים שבת, פוגעים בקדושה, בצניות ובטהרה, קצת קשה, אבל כשנעשה תשובה ונבין, נזכור מה שווה פורים, כן, פורים, בדיוק כמו שעכשיו, מה, גם אז, מה אמן עשה? להשמיע את ישראל, מה אמן מי, המנהיגי רוצה אותו דבר, להשמיע את ישראל, הוא אומר בפירוש, שזה, הם צריכים את הפצצה, ועכשיו ביידן עוזר להם, נו, יוכלו לחפור עמוק באדמה, לעשות הסכם לחפור באדמה ולעשות פצצה, זה ברור. בכל זאת, זה המצב, רק צריך לזכור שבפורים ניצלנו, בגלל ששמענו לאסתר ולמרדכי, כן, את האמונה. אבל לצערנו, מה היה בשואה בגרמניה, צחקו על הרבנים, לעגו עליהם, על אף שאמרו להם שיהיה להם שואה, שיהיה שואה, היטלר, נאצי, יקום. איך אמר הרבי מסלנץ, אמר להם, אתם רפורמים עושים תורה חדשה, הנה יבוא עכשיו, גם לסרר הנאצים יעשו תורה חדשה להשמיד אתכם. אמרו בפירוש, הרבנים חשבו, המשיכו להתבללות, התמיכו לפגוע בקדושה, מי יודע, חס ושלום צריך לדעת שגם הסכנה עכשיו גדולה, לא לשכוח שיש יותר מ-100 אלף טילים מכוונים נגד ישראל, וזה כעיר של איראן, מי זה, מהחיזבאללה הזה, זה ולא זה, זה גם. כמובן, זהו, הידיים שזה, המצב מאוד לא פשוט, בייחוד הם מחבים לנקמה, וצריך הרבה תפילות, העיקר לעשות תשובה, להאמין בתורה, הנה זו התורה, אתם רואים פה עוד אחרות,
פשוט לא יאמר, זה אות אחרות, זה דילוגים בתורה כבר שרבינו בכר לפני 800 שנה השתמש בזה, ומצב את הדילוג של 42 אותיות מבראשית ברא אלוקים, את הסוד של העיבור, מתי המולד הראשון, שזה אחד הוכחות תורה משמיים, שעם ישראל ידעו את המולד של כל חודש כבר 2000 שנה, והכל ממסורת והכל קודם בתורה, אפשר לראות את זה באתר שלנו, פרופסור אראליק, תורה-קוד.us, וגם לכתוב באינטרנט, מולד הירח, לראות שהחשבון מראה שישראל ידעו את הזהו, את השנייה אפילו של המולד, של הירח, ואת הנאסא רק לפני כמה שנים, הבדילו כמה שניות. כל זאת לא יאומן, כשמוצאים משפט כזה, איש איכל את העמלק, גוג, וזה מתאים למען, כן, ומתאים למה שהתורה אומרת, כן, ראשית עם העמלק, ואחרי תורה זה עובד, וזה לזכור שיש איומי איראן לבני ישראל, כן, לזכור שזה איומי העמלק, שעושה למלוק את דם ישראל, והמלחמה, אבל גם צריך לזכור שתעשה את כל אשר אנוכי צווך, יהיה לנו את המשיח, והשלמה המעניינת של אותה טבלה היא, המשפט הזה שרחוק מאוד מלהיות מקרי. ולזכור, תפשין פי א' מהשפוטרים אביון, להזמין לנו שאנחנו בשנה מעניינת. אם כן, טבלה מעניינת, טבלאות מעניינות חשובות, אקטואלית מאוד, אקטואליות מאוד לימים אלה.